Easy Option הינה הפלטפורמה המקצועית וההוגנת ביותר למסחר אינטרנטי באופציות בינאריות. אופציות בינאריות הינה הדרך המהירה והיעילה ביותר לתרגום החלטות פיננסיות לרווחים משמעותיים ומהירים. Easy Option מאפשרת ללקוחותיה פלטפורמה ייחודית למסחר באופציות בינאריות בתשואות מוגדרות מראש של 90% בשעה. Easy Option מחוברת לכל השווקים הגדולים והמשמעותיים בחו"ל ומאפשרת מסחר בזמן אמת בקשת רחבה של נכסים מתחום המדדים, סחורות, מטח ומניות. מתוך מגוון של שווקים בינלאומיים 24 שעות ביממה סביב השעון. המסחר בפלטפורמה הינו פשוט כמו 1, 2, 3, 4. בחרו נכס שברצונכם לסחור מתוך תיבת הנכסים. בחרו את מועד פקיעת האופציה הרצוי. ראו את מגמת המשקיעים בפלטפורמה באמצעות עמודת המגמות. כלי זה יציג לכם את מגמת שאר המשקיעים באתר. כלי נוסף העומד לרשות הסוחר הינו גרף זמן אמת של הנכס הנבחר ברזולוציה של שעה אחורה. לחצו על כל במידה ואתם מאמינים שהנכס יעלה, או פוט במקרה של צפי לירידות ביחס למחיר הנכס הנוכחי. הקלידו את סכום ההשקעה. הקפידו לוודא שנתוני העסקה אינם הנתונים הרצויים. לחצו על אישור. כעת המתינו עד פקיעת האופציה. תוכלו לראות את השקעתכם במסך הפוזיציות הפתוחות. בנוסף, ניתן לעקוב אחרי ההשקעה גם באמצעות גרף הרווח וההפסד. לאחר הפקיעה, חשבונכם יזוכה בהתאם לתוצאות העסקה שפקעה. המסחר הינו פשוט ומיידי וטומן פוטנציאל לרווחים גבוהים ומהירים. בכדי להתחיל לסחור, הקליקו על פתיחת חשבון בעמוד הבית. הכניסו את פרטיכם האישיים ואשרו אותם במייל. תוכלו להפקיד כסף בחשבונכם באמצעות כרטיס אשראי או העברה בנקאית. זכרו לשמור את שם המשתמש והסיסמה במקום בטוח. ההפקדה והמסחר הינם קלים, פשוטים ובטוחים. ב-Easy Option אנו נותנים לכם בדיוק את היתרון אותו צריך המשקיע למימוש החלטה פיננסית לרווחים, באמצעות ריכוז של כל השווקים הפיננסיים בפלטפורמה אחת פשוטה, ידידותית והוגנת. בנוסף, ניתן להיעזר בצוות האנליסטים המקצועי שלנו, המפרסמים עבורכם סקירה יומית ושבועית של השווקים המרכזיים והנכסים בארץ ובעולם. תוכלו ליצור עמנו קשר 24 שעות ביממה, באמצעות הלייב צ'אט הנמצא בעמוד הבית. ניתן ליצור קשר בשעות המסחר לכל שאלה ובכל נושא. אנו מאחלים לכם מסחר מוצלח, פשוט, קל ובעיקר רווחי.